שלום עמוס. שלום אורי. טוב, אז כשאתה סיימת את תפקיד הסמח"ט, אתה נשלחת לארצות הברית לקורס קורס פומבה בצבא ארצות הברית, במרינס. כן. כן. זה לא הייתה מתנה יפה מאוד שאתה יכול לצאת עם המשפחה שלך, במקום כמו ארצות הברית, ליהנות ממה שהיא יכולה להציע, וגם להיות חניך בקורס פיקוד המטה במרוץ. לא, מקצינים קודמים שהיו במקומות האלה הבנתי שהנושא של הלימודים הוא לא דבר בעייתי, צריך לרכוש את השפה, וזה שנה שצריך ליהנות בה. זה ה... להכיר אומנם מערכת אחרות, מערכות אחרות, אבל דגש חזק מאוד על הנאה לך ולמשפחה אחרי כל מה ש... זה נמשך שנה הקורס הזה? הקורס הזה שנה, אבל אני גם פה נאלצתי לשלם. וכאמור, אני נסעתי באוגוסט 73. מלחמת יום הכיפורים, באוקטובר 73. והנה הגיעה השבת של מלחמת יום הכיפורים, ואני מקבל מיד שומע על זה שהחלה המלחמה. ואז אני מטלפן למוטה, שהיה נספח צה"ל בוושינגטון, ואני אומר לו, מוטה, מה קורה? אז הוא אומר לי, אבא, יש מלחמה. אז אני אומר לו, טוב, אני אעזוב כאן ואסע ארצה. הוא אומר, תעשה את מה שאתה מבין. ועשיתי את מה שאני מבין. לקחתי את המשפחה שלי, היה לה בן דוד, שגר בארצות הברית, בבולטימור, שזה שעתיים מקוונטיקו מאיפה שאני הייתי. המסנו אותם על הרכב שלי, לקחתי את אשתי ושני הילדים שלי, והגענו לבולטימור, לבן הדוד של אילנה, של אשתי, ואמרתי להם יפה שלום, וטסתי ארצה. אני ביום שני בבוקר, יום שני לקראת הצהריים, כבר הגעתי ארצה. המלחמה כאמור התחילה בשבת, ואני כבר ביום שני בארץ. הגעתי הביתה, הבית שלנו לא היה נזכר, היה לי ציוד שם, בדין וכו'. מיד התעצבתי באגם מבצעים בבתי הכללי בתל אביב, שם פגשתי את מנו, שהיה קצין חי"ר וצנחנים ראשית, ואמרתי לו, מנו, אני כאן מוכן לכל משימה. טוב, בדרך עוד פגשתי בכניסה לבור את משה דיין, שגם אמרתי לך שגם אותו הכרתי כתוצאה מהפעילות, והוא היה במצב נוראי, והוא אומר לי, קורבן בית, מין משפט כזה, ואבנר שלם זוכר את זה, הוא מזכיר את זה בכמה שיחות. אז זה כאילו כזאת תנועה עם היד, עזוב אותי, מה... כי אני למעשה לא ידעתי מה המצב. מלחמה, מלחמה, בסדר, אבל הם כבר, הפיקוד הבכיר, כבר ביום השני למלחמה, כבר ראו את הברוכת הזאת. אבל אני עוד לא הייתי חשוף לברוך הזה. כשאתה אומר היום השני זה בעצם ביום ראשון, או שהגעת ביום שני? לא, אני ביום שני, אני הגעתי ביום שני. אז היום השלישי של המלחמה. נכון, שבת ראשון ואני ביום השלישי. כן. שעדיין המצב קשה מאוד. והגעתי, אני פוגש את מנו, ומנו אומר, יש לי משימה בשבילך, אתה חייב להתרגן הכי מהר שאפשר. טוב, מה הייתה המשימה? קח כוח של סיירת מטכ"ל ועוד יחידה של תותחנים, ונטוסו עם הכוח הזה, עם שני עשורים, לג'בל עתקה, מהעבר השני של תעלת סואץ, תוריד את התותחים מהמסוקים ותפגיזו מפקדות מצריות שנמצאות במרחב הזה בין קהיר לתעלה.
נתנו לנו את המצדיקים, איך נמצאות המפקדות. אני זוכר, טסתי עם המכונית לרמלה, ארגן כוח כמו שצריך, עשיתי כמה אימונים על מודל, ואני חושב זה היה יום רביעי בלילה, אנחנו על המסופים בדרך לביר גב כפה, לרפידים, ומשם לביצוע המבצע. נסים לג'אבל עתקה, עוברים את התעלה, מהצד המזרחי שלה, כלומר מעבר, מעל מפרט סואץ, נסים עוד איזה קרוב לחצי שעה, ונוחתים בג'אבל עתקה. זה עוד לפני הצליחה של אריק שרון. לפני הצליחה, זה עוד כשהכוחות נלחמים על קו התעלה, על המאוזים. אני נוחת שם, המסוקים מסתלקים, מארגן את הכוח ומתחילים להפגיז. ובסך הכל יורים כמו שצריך. רגע, על ג'אבל עתקה לא היה מצרים, לא היה איזה... לא, בקטע שאנחנו היינו, למזלנו, לא היה שום כוח. כן. בערך 3 קילומטר מאיתנו כבר היה כוח קומנדו שהיה פרוץ שם. אבל השלושה קילומטר האלה נתנו לנו אפשרות לעבוד בשקט. טוב, כל הפעילות הזאת שלנו לוקחה בערך שעה, שעה וחצי, וקראתי למסוקים שיבואו חזרה לפנות אותי. לאט לאט כל ההר התחיל להתכסות בענן. ואני די מנוסה בעבודה עם מסוקים, וכשאני רואה את הענן מכסה את אזור ההר, אני אומר, אופה, אנחנו עלולים למצוא את עצמנו, יושבים פה עוד 24 שעות. וכיוון שלנחות בערפל כל כך כבד, זאת לא משימה פשוטה מבחינת הטייסים. בכל אופן, המטוסים מגיעים לאזור, מנסים לרדת, לא מצליחים. בסופו של דבר אני מכוון את יובל אפרת, שהיה, הוא בסוף החליט להיכנס עם מסוק אחד, ואני מכוון אותו בקשר על פי, לא שאני רואה אותו, אלא על פי שאני שומע אותו, ואני מבין שיש עדיין מרחק גדול בינו לבין ההר, ולאט לאט מכוון אותו, בסופו של דבר מצליח להנחית אותו, מתפנה, חוזרים חזרה. רגע, מספיק היה מסוק אחד לפנות את כולם? כן, כי כבר היינו בלי פגזים והיינו יותר קלים. אבל כשאתם טסתם לשם יותר ממטוס אחד, מסוק אחד? שניים. והתפנינו חזרה, ויובל אפרת, שהיה טייס מאוד אמיץ, על הפינוי הזה הוא קיבל ציון לשבח, ובאמת, זה לא היה דבר פשוט, לא היה דבר מובן מאליו, שהוא יצליח לנחות ולחלץ אותם. תגיד לי, את מי הפגזתם, את הארמיה השנייה או השלישית? את השלישית, לא? השלישית, כן. היו כמה מפקדות ששכבו שם, שהיו פרוסות שם בשטחים הפתוחים של המדבר הזה, בין תארת סואץ לקהילה. איזה מרגמות היה לכם? 81? זה לא מרגמות, זה היו תותחים 105 מילימטר. אז זאת הייתה הפעולה, חזרנו חזרה, ואז נאמר לי, אוקיי, תשחרר את הכוח הזה ותחבור לחטיבה 35 שכבר הייתה מפוזרת במרחב הדרומי של התעלה באזור רס דר, ושם פגשתי את האוזי, את המחט, וקיבלתי כוח קטן של שתי פלוגות, והמשימה שלי הייתה להתמודד מול הקומנדו המצרי שהתחיל לנחות באזור אבו רודס, רסודר. טוב, ביליתי שם יומיים,
לחמנו נגד הקומנדו המצרי, היו שם מראות מזעזעים מהבחינה הזאת שהצלחנו להוריד שני מסוקים באוויר עם RPG, ואלה היו מחזות מצד אחד מחיית כפיים, מצד שני זה מחזות לא נעימים בכלל, אף על פי שזה, למרות שזה מסוקים שאושרו על ידי הקומנדו המצרי. אבל זאת הייתה הפעילות ועשינו אותה כמו שצריך. אחרי יומיים שלושה קיבלתי פקודה לרדת עם הכוח הזה לשער המשך. ומה למצוא בשער המשך? בשער המשך למצוא את חיל הים עם נחתות, עם כוח תנאי. הייתה תוכנית אור ירוק? אור ירוק, אור ירוק. אני גם הייתי צריך לצנוח ב... לא, פה לא הייתה מבחינתנו צמיחה, אלא נחיתה עם נתקים. אבל חטיבה 35 הייתה צריכה לצנוח. לא, אבל בקטע הזה כבר לא, ופה היה לי עוד כוח של טנקים, למעשה הכוח היה הרבה יותר גדול, הוא היה בפיקודו של מנדי מרון, ואני הייתי הכוח העיקרי של החיל והטנקים, שמקבל את המשימה הראשונה לנחות, מעבר למפרץ סואץ ולנוע מערבה, לא, ולנוע צפונה לכיוון סואץ. טוב, עשינו מונים, התכוננו, סופו של דבר מבצע ומוטל, הוא לא מוצע, וחבל שלא מוצע, כי הוא היה, אני לא רוצה להגיד שהוא היה משנה את פני המלחמה, אבל היה קצת עוזר לפחות בקרב על סואץ. אבל המבצע הזה לא התבצע, ואני מוצא את עצמי חזרה עם הכוח הזה כבר בדרכי לחטיבה 35, שכבר נמצאת בחלק הדרומי של אסמאעיליה, מעבר כבר לתעלת סואץ, ולמעשה כבר בסוף המלחמה. הסתובבתי שם עוד שבוע ימים, ראיתי שאני בסך הכל מפריע לכל מי שיש לו שם. הייתה שם בכל זאת איזה עניין שהחליפו את עוזי העירי בצימל. אני לא הייתי בשלב הזה, אני כבר לפני זה הבנתי שאין לי מה לחפש פה. אבל עוזי העירי באמת ככה היה מעורר? למה החליפו אותו? כי הדיבור הוא שהוא קיבל הלם קרב. אני לא הייתי בשלב הזה, אני לא יכול... אבל לפני זה נתקלת בעוזי העירי. כן, אבל הוא תפקד, שאני עוד פגשתי אותו, הוא תפקד, לא... היה קשה, לכולם היה קשה. לא, הוא ישן הרבה, הוא לא... אז בסדר, היה, אני אומר, היה קשה, זה לא היה היום הראשון של המלחמה. תראה, אם הכל היה בסדר, לא היו מחליפים אותו. אני מתאר לי, אבל אתה שואל אותי, אני לא יודע לתת על זה תשובה, כי אני לא הייתי שם. אני באתי ומיד הבנתי שאין לי מה לחפש פה. יש פה ליפקין שהוא סמחת, ויש איציק מרדכי, לא חסרים קצינים, אין לי מה לחפש פה. המלחמה פחות או יותר מסתיימת. אז דיברתי עם מנו, ומנו אמר, עמוס, נתת את שלך, תחזור לאמריקה. ואכן, עזבתי את הכל, חזרתי לארצות הברית, התקבלתי בקורס כגיבור מלחמה, וחגגתי את החגיגה הזאת של המלחמה עד סוף הקורס, עם כל מיני הקלות. למשל, החלטתי שאני צריך ללמוד לטוס, ובבסיס שהייתי בו היה כלום לתעופה, נרשמתי ללימודים, הייתה לי מדריכת טייס, למדתי לטוס. אז יש לך רישיון? יש לך רישיון? לא הצלחתי בגלל כסף, לא הספקתי לצבור מספיק שעות על מנת לגשת למבחן טיסה של קבלת רישיון, אבל הספיק לי גם בלי הרישיון. עם כל מיני בעיות, פה ושם גם תקלות, לא היה לי קל איתם, אבל עצם זה שאני יושב פה מולך, אז כנראה שהתגברתי עליהם. אבל זאת הייתה הנאה גדולה, ואני יכול להגיד שיש לי
10 שעות של הטסת מטוס לבד בעצמי, מטוס קל, צסנה, ולמעשה סיימתי את הקורס באוגוסט 74, וחוזר חזרה. תגיד לי, אבל מה אתה יכול להגיד על הצבא האמריקאי? ראית פעם אחת בקורס קומנדו, פעם שנייה בפיקוד ומטה. מה הערכה שלך לגבי הצבא האמריקאי, התפיסות שלו, הרמה שלו? אם אני צריך לאפיין צבאות כאלה, אלה צבאות גדולים שלא תמיד הם מצליחים לבטא את העוצמה שלהם בדרך הכי נכונה וחכמה. יש לנו דוגמה אחת עכשיו של הצבא הרוסי. כלומר, לא תמיד העוצמה הגדולה היא זאת שקובעת. ובדרך כלל צבאות גדולים עם עוצמה גדולה, לוקח להם הרבה מאוד זמן עד שהם נכנסים לתוך הפעילות הנכונה של המלחמה. לוקח להם זמן. זה אחת שתיים אתה רואה בצבא האמריקאי. הוא צריך לשלם הרבה בהתחלה בשביל להפגין ולהוכיח את כוחו בשלב מאוחר יותר. ככה זה היה עם הצבא האמריקאי גם במלחמת העולם השנייה, ככה זה היה לו בווייטנאם, בכל מקום. גם צה"ל, כפי שקרה לנו ביום כיפור, לוקח זמן עד שאתה חוזר לעצמך. ובצבאות גדולים זה הרבה יותר אופייני. אז אני האחרון שיזלזל בעוצמה של הצבא האמריקאי, ואני מבין טוב שלצבא כזה לוקח זמן להיכנס למלחמה ולהבדין את יתרונותיו היחסיים. זה צריך לקחת בחשבון. והם ראו בצהל בדיוק את הצבא שמתגבר על השלב הראשון. הם הבינו שצהל זה צבא שמעכשיו לעכשיו הוא מנצח. זה היה הרושם שצהל השאיר מנקודת מבט שלי, איך אני ראיתי מה שהאמריקאים רואים, שזה צהל, הוא איך שלא יהיה, ייקח עוד יום, עוד יומיים, ימצא את עצמו עם הרגליים במקום שצריך, ויתגבר על הבעיות וינצח. הערכה רבה הייתה לצבא אדוני ישראל, הערכה רבה לחיל האוויר, ולהכירותי את האמריקאים, הערכה הזאת קיימת עד בעצם היום הזה. אני שירתי שם כמספח, והייתי מצב משרד הביטחון, ואני מכיר אותם, ויש מה ללמוד מהם, יש מה לחכות אותם, צריך בדיוק רק לדעת מה כן ומה לא מולם. אז זה הקטע הזה של קוונטיקו, חזרתי חזרה אחרי שנה ארצה, והחכיתי למינוי הבא שלי, שאולי את זה נעשה בפעם הבאה. מה היה אותו מינוי? המינוי הבא היה הקמת חטיבת צנחנים שלישית במילואים, בדרום. וזה מה שהטילו עליי, להקים חטיבת צנחנים חדשה נוספת. טוב, אבל זה בטח לא ארוך, אני מבין, כי אם אנחנו נגיע ללבנון הראשונה, זה יהיה סיפור יותר ארוך. אפשר להמשיך רק את הנושא הזה של הקמת החטיבה. אוקיי, אז אני חזרתי באוגוסט 74, בספטמבר 74, קיבלתי מינוי להיות מח"ט חטיבה 525, שלמעשה זאת חטיבה שצריך להפעיל אותו מההתחלה. זאת אומרת, ביום הכיפורים היא לא הייתה. היא לא הייתה. עוד פעם, החטיבה הזאת, כפי שבזמנו סיפרתי על חטיבה 55,
היא הייתה חטיבה שהיא הייתה די מעורבת עם צנחנים ותיקים, בעיקר בפיקוד, וצנחנים צעירים שהשתחררו מחטיבה 35. זה היה לי סיפוק רב בהתאמת החטיבה. היא השתייכה מבחינה ארגונית לפיקוד הדרום, ומצאתי את עצמי במחנה משמר הנגב, ועוסק בהקמת החטיבה. לא, הקמתי שלושה גדודים, היתרון שלי היה שאני הכרתי מצוין את כל הקצונה הצעירה בחטיבה 35, כי שירתתי שם. ואני צריך לבנות עכשיו חטיבה חדשה מ-0, ואני צריך לבחור את הקצינים, את הממים, את המבים, את המגדים, את הסיירת, את פלוגת אחת, כל קציני המטה, וזה היה יתרון גדול מאוד שהיה לי לעומת אחרים. לקחתי את כל השמנת שמשתחררת מחטיבה 35, את כל הקצינים הכי טובים, ועליהם העמסתי את חטיבה 525. והייתי שם בערך שנתיים, ובשלב מסוים לאחר שנה התחלנו לבצע כבר את אימוני ההקמה, שבסופו של דבר ביצענו גם תרגיל חטיבתי, היה תרגיל מוצלח מאוד בסיני, קיבלנו גם ציוד חדש, פעם ראשונה שהחטיבה קיבלה נגמשים, M113, שאז זה היה משהו יוצא דופן, ובאמת זאת הייתה בנייה כמו שצריך של חטיבה. זה לקח בערך, אני הייתי שם שנתיים, החטיבה הזאת עד היום נחשבת לחטיבה מעולה. זאת אומרת, היית שם עד 75. כן. ותוך כדי העבודה גם נתנו לי איזה מינוי משנה וביקשו שילך להקים את מרכז אימוני החי"ר בבליש, בצאלים. כי מח"ט מילואים אין לו 24 שעות ביממה, הוא יכול לעשות עוד משהו. אז שמחתי על הדבר הזה והקמתי גם את מרכז האימונים בבליש, מרכז האימונים בחיל האוויר, ושם למעשה שירתתי בחטיבה הזאת שנתיים, ומי שהחליף אותי זה עוד פעם חברי אמנון בן שחר, שאני מ-525 הלכתי באוגוסט 76, הלכתי וקיבלתי את המינוי של מח"ט 35, שמח"ט חיי, וזה הפסגה שכל צנחן, כל קצין, שרואה את עצמו מתקדם בצורה מדרגות בחטיבה 35, רוצה לשאוף ולהגיע ולהיות המח"ט. וזה בפעם הבאה. טוב, אז תודה רבה לך. בוא...